נעים, סקי חולצת סקי לי, מה לא עוד אחר? פושה. ברוכות, אהלן שלום, נעים מאוד. אהלן אגרופים, נותנים כאלה, שלום. אהלן אחי, בבקשה. וואו, חדך, אחי, מוגזם. בוא, תעצר פה, תראה איזה כיף, תעצר, אחי. יש לך מולטר, תראה איזה כיף, זה הופץ. לא, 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 תלך, אחי, אני רואה שאתה בן אדם שמפחד בן אדם נכנס לו בפרה, הנה מוריד שעון גם, למה אתה מוריד שעון? מה אתה הולך לעשות? סליחה? אני אומר מה, אתה מוריד שעון, כפר עליו, אתה בדרך לקטטה, אני איך אתה עולה כרגע? אתה בסדר אחי? אתה לא, אתה נעצר, אתה רוצה להמשיך שם, תעמוד, לא, אתה אומר ראש הקטע, אתה עמוד. כל פעם אחי, כולם יחכו, אתה בקטע של לעמוד באמצע, לא אחי, הכל, תאשים אותה, תאשים רק את עצמך אחי. כל מה שקורה עכשיו, העיכוב הזה מופע, זה רק אתה, היא לא קשורה. היא הייתה בדרך לשם, אבל אדוני נעצר, הוריד שעון, חלץ נעליים, מת של זמנות. אתה מוכן להסביר לי מה חשבת לעצמך? מחפשים את מה? מקום לשבת. אז מה אתה רוצה ממני? לעזוב לכם, תוציאו את הכרטיס, לא יודע מה אני עובר עכשיו. איך הגעתם גם מאחורי הקלעים? איך הוא נכנסתם? איפה הייתם? מה, באתם איתי במזוודה? איפה הייתם? כמה זמן אתם ביחד? אני חייב להבין מה קורה בזוגיות. כמה זמן? שנתיים. אוקיי, וכל החיים אתם תלכו לאיבוד בכל מיני מקומות? ככה התחלתם. ככה התחלתם, ואני אשאל שאלה, הקשורה שלכם היא בתחילת האולם, בסוף האולם? מה? הראשונה. שורה ראשונה. וואי. זה לא אשמתם, רבותיי. כי השורה הראשונה מלאה, תראו, כולם יש פה מישהו שעשה... אלי, צ'אט, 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 אל תזוז, אל תזוז, אותך אני צריך, אולי. יש פה מישהו בשורה הראשונה שיושב ככה, יו, יו, יו. הוא לא מבטר, הוא לא מבטר, הוא פשוט יושב ומסתכל עלינו. הוא מסתכל עליי, כנראה שזה אני, לא יודע מי זה. מישהו, תני לי ליהנות, תמשיך לשם, לא, לא, לא. מי לא יושב בשורה שלו? מי לא יושב? אתה לא יושב בשורה שלך? אתה? לא, יושב בשורה? אתה לא יושב? מי אתה אחי? יש בן אדם אחי מלשה. תמשיכו לעמוד פה עד שיהיה פה סדרן שבן של זונות מאחורה עושה סרנים. נראה לי צריך אותי. נעזור לי, לאט לאט. תראה לי בבקשה, מה כתוב? מה כתוב? בבקשה, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי לראות אחי איזה כיף, אם אחי מראה לי כזה דבר. מה ש... הסטנדאפ של חן מזרחי, זה לא אני. חן מזרחי, שורה ראשונה, הכל בכיף, כל הכבוד, אתה צודק אחי. אתם לא במקום הנכון, זה תיאטרון רמת גן, חן מזרחי, אני בתיאטרון יהלום. זה הם. אה, אתם! אתם באתם להופעה של חן מזרחי. נכנסתם לפיס שהוא לא חן מזרחי לבוא! יושבים פה! שני יושב שם על המדרגה, תתבייש בעצמך! יושבים פה שני הנוכלים! הוא קרא לחן מזרחי, הוא קצת הזדקן לנו, לא? אנחנו נדעת שם מקומות מאחורה, הכל טוב, אתה רוצה שירדים לכם לחן מזרחי? איתי? לא, כי חן מדהים אחי, אבל אתה, קחו את הפלאפון, יטרלול, איזה כיף. יותר כיף מהדבר הזה, תודה יקרי, לא קרה כלום. אנחנו ניתן לכם מקומות למעלה, טוב? הכל לא קרה כלום, אתם בסדר. הכל בסדר, אבל איזה כיף זה, אתם במתחזים עם חיים אתגר. וקבאבוס הגיע עד שאתה מגיע, והשם סמיק. אוכל לי את הראש, הפסקתי להשן, חסון, הפסקתי. עברתי לסיגרות של הסופר פאם. סופר פאם הכי מכניס בתוך האשכולית בופים קטנים. קבאבוס, תעזור להם בבקשה למצוא שני מקומות למעלה. קבאבוס היקר, או שתיקח אותם לפה שלכם מזרחי, תעשי אותם. אתם אלופים, תראה איזה כיף שלא נכנעת, זה שישבת פה על עדן הבמה. ההוא ואשתו התחילו להתבשל. מאמי, עלו עלינו. אל תדאגי, אל תדאגי, הוא יפה מדי, לא יאמינו לו. ובזכות זה אנחנו צריכים...
שישאר איתנו בהופעה, אחי? בוא נלך במלון לחן מזרחי. רק שניהם נשארים פה. חבל שלא הזמנו לחן מזרחי. כן, שלום, למה איחרתם בנות? פקקים. מאיפה הגעתם? מנתניה. אתם לא יכולות או משהו. זה היה נתניה של אף סתום. איפה הגעתם? זה צינון. זה צינון. סליחה? אז מילת הצרפתי! כמה שווה, כמה! באמת, כמה שווה. תקשיבו, כל מקום שאני הולך, נותנים לי להדליק נרות. לא יודע מה לא, יש משתה צרפתית בנווה צדק, שחר חסון בו, תגיד איתנו, ברוך אתה, ברוך. תקן אותי כמו בבר מצווה, אחי, של לואי דה פינס. עכשיו, אני איתם מדליק נרות, ואני לא יכול להתחמק, למה שם כולם במסעדה הצרפתית, ואני איתם, שחר חסון, לא נעים, אתה צריך לשמש דוגמא, כי כולם אוהבים אותך, ובכלל לא יודעים מי אני, חלק יודעים, חלק לא. מתי אתה יכול להימלט מהדלקת נרות? בשיר מעוז צור. מעוז צור זה מין חלון מילוט להתפייד מהאירוע. מעוז צור, אתה פשוט מתפייד לאט לאט. אחרי הוקרפה של השיר מעוז צור זה מונווק. שלום, כמה סופגניות אכלת אח שלי? אני רוצה מצב שאני עכשיו עושה שמינג לבן אדם. כמה אכלת? אסתכל עליך. אסתובב? אני אסתכל, אני... מה זאת אומרת להסתכל עליי? זה היה אסתכל עליי של... מתוך סצנה אירוטית. כמה סופגניות אכלת? אסתכל עליי. ארבע. לא, לא, אסתכל טוב. שתיים? עם נוטלה. לא, תקרב. לפי הריח אחת. אני משקם, מה זה סתכל עליי? אתה נראה מדהים, מה, כמה אכלת? שתיים? היום או all over? all over חנוכה. אבל אני לא יודע, יש סופגניות שלא שוות את הקלוריות. כן. יש סופגניה, אני מאלה שלוקחים ביס מסופגניה ומחליט האם אני ממשיך איתה עד הסוף או לא. יש סופגניות שלא שווה, אתה לוקח ביס עם הקוסומו, לא, לא שתיים. אתה שסופגניה ממש מגעילה, אתה לוקח ביס וגם את הביס אתה מוציא. אם אתה רואה בתוך ההשפעה מלא סופגניות שלקחו מהם רק ביס, כאילו הם כבר לא ימצאו זיווג לעולם. אתה רואה אותם כפרה בטינדר, אבל את כבר לא ירצה אותי. יש סופגניות טעימות, יש סופגניות מדהימות. אני מאלה שאוהבים את האבקת סוכר עם הריבה, פשוט. הבעיה שזה פדיחה לקנות אבקת סוכר עם ריבה, כי היום כל הסופגניות זה הייטק, זה בושה. הלכתי עם סופגני אבקת סוכר וריבה, הרגשתי כאילו אני הולך עם אייפון 4, אני הסתרתי אותה. אכלתי אותה בתוך התיק, שלא יראו שאני אוכל אותה. זה טופיק, זה טרלול, זה מדהים. סופגניה שאין לה סטייל, הכי אין לה סטייל, אין לה מלבישה, אין לה סטייליסט, וטעימה באבולאפיה, קניתי סופגניה אחי. קניתי סופגניה באבולאפיה אחי, שעושים אותה מהבצק של הסמבוסק, לא יודע מה. זה סמבוסק ריבה, סופגניה. גם הוא אמר לי שם, אתה רוצה לשים לך ביצה בפנים, סליחה, חריף, אתה רוצה. הוא פה, גם חריף הצעתי לך. אשים לך זעתר למעלה, עזוב אבקת סוכר, כוס אום אום אום. זה תהליך. סופגניה טעימה, אבל אין לה סטייל, זה לא כמו ברולדין פה. ראיתם פה בחוץ את הטרלול הזה שאתה הולך אחרי, אתה עובר. קודם כל הסופגניות ברולדין מדהימות, נראות מדהים, רבותיי, שהן עם הטופיק. לא יודע אם ראיתם אותם, עופקים אותם מאחורה, שהן קרחות לפני הטופיק. אני הסתכלתי, כי אני אדם סקרן. סופגניות קרחות שם, אתה רואה אותם במדפים, מכוערות, איך הסתכלתי, אני בלי פור. ואני לא מבין את חנוכה. זה הייתה לי מחשבה, אם יש פה איש דתי שיכול להסביר לי. למה אוכלים סופגניות בחנוכה? קודם כל, בבקשה, מישהו יכול לפתוח על זה? נס פח השמן. מה הנס כפרה עליך? אל תגיד סתם מה שלמדנו בבית ספר. תחשוב על ההיגיון. נתן תשובה בלי אחריות. שנייה ליהנות. נס פח השמן! מה איתו? מה איתו באמת? שמה? למה? למה אתם אוכלים סופגניות? תוסעו אומו, אחד את זה! תסתכלו עליי! למה, בבקשה, מה? מספיק שם כדי לתגן סופגניה, אבל אין היגיון מבחינה לוגית בחגים, כפרה. כי למכבים לא היה שמן, אז למה אנחנו טובלים דברים בשמן? מה, להוציא להם את העיניים? חבל אחי.
הרי בפסח לבני ישראל לא היה לחם, ואנחנו לא אוכלים לחם, אוכלים מצות. צריך לשנות את זה, בחנוכה צריך לאכול דברים ללא שמן, כדי להדגיש את זה שלא היה שמן, לאכול קרקר, לאכול פתית, לאכול... לא יודע מה, עוגיית אבטי, משהו ללא שמן. רבותיי, או שבפסח נוכל שבתות, שיחליפו. בבקשה, מישהו דתי שיום אחד יפתור לנו את זה, כי אתמול בפעם שמעתי בן אדם שנתן טמטום אחד גדול, אולי אתם תראו את זה ביוטיוב, נתן שם כפרה, כל הקהל גר, מה? היוונים ניסו להשכיח מהיהודים שלוש מצוות. שנייה, דקה, אני רק רוצה שכולם ישמעו. כי התחיל פה שיעור גמרא. היהודים, היוונים ניסו להשכיח מהיהודים שלוש מצוות, בבקשה. ברית מילה. ברית מילה. שבת. שבת. וראש חודש. וראש חודש. איפה הסופגניות בלי אמא שלך? איך לדעת, איזה כן. הסופגניות זה בול הפוך, איך זה יכול להיות? אם מורה לך סופגניה עכשיו, מחליט לו הבלבד. הסכין? כן, בבקשה. הבצק זה הלחם של שבת? הריבה זה על הברית מילה. אני נראה לי שאני אפסיק לאכול סופגניות. סידרת לי את הראש, איזה כיף. אני לא יודע, אחי, באיזה ערוץ אתה רואה, אחי. ערוץ התדברות עם פורנו. אבל יש לנו את השלישי, בבקשה, כן? הסוכר זה כמו ירח מלא. תקשיב, אני לא יודע אחי, כמה שורות של אפקת סוכר הסנפת היום. אבל זה חומר ליגה, אחי. היוונים. היה אליהם קטע כזה. אנחנו שלא נעשה ברית מילה. לא. תמיד הרגע, תהיה לשאול. ביום הראשון מדליקים נר ראשון, ואז ביום השמיני שמונה נרות, אבל בשמונה נרות כבר אין אנרגיה, אף אחד לא בא. אבא שלך מהמקלחת, מה הוא עושה? בנר השמיני כפר הזה, אף אחד לא מגיע לנרות השבורים שנשארו בחבילה, נר אחד נהיה לנו נצ'ק לו בכלל. תמיד נר שנשאל על חבר נרקומה. איזה שבת בחייך, איזה חזי, שבת אותי. גם בחטא וגם בחטא, שלא יגידו לי שאני אומר סטיגמה שכל הנרקומנים מזרחים. חזי, חבק אותי, חזי, חבק אותי. חזי, מה אחרי, אתה כבר בוער שתי דקות. לא יושבתי. אני אומר, במקום לעשות את זה, בוא נהפוך את זה. בוא נתחיל משמונה נרות ביום הראשון, ואז כל הנרות. משמונה נרות, ולאט לאט נרד, עד לנר אחד. מה אתם אומרים, לא רעיון? כן. אז מישהו דתי אמר לי שיש בית שמאי עושים את זה. נכון. בית הלל, אנחנו עושים בית הלל, אנחנו מדליקים מ-1 ל-8, אבל בית שמאי מדליקים מ-8 ל-1 ספירה לאחור. ואז התחלתי לקרוא על בית שמאי, אמרתי, אני רוצה לעבור בית, בא לי לעבור לבית שמאי. אז אמרתי שבית שמאי, רק הנרות הם כאלה מחפופים. כל השאר הם מחמירים, אחוש שרבוטה. בית שמאי, טרלול. ספר את ספר את הפרשה על הבדל ביניהם, ואני קראתי על זה, הגיע לגוי, לבית הלל, ואמר לו, להלל הזקן, אמר לו, אני רוצה ללמוד את התורה, והוא גוי. אז הוא אמר לו, את שמעת את זה? מכירה? למדתי את זה. למדתי את זה. אני אמין שלא לך תלמידים יושבים בפה שככה, ושחר שנייה, תן לי לכתוב את זה, אני לא הספקתי משהו. זה מספר על זה שהגוי בא להלל, אמר לו, רוצה ללמוד. בבקשה, תראו, יתאשר לכם את זה, לפי הבית ספר, כן? ואז הלל אמר לו, נשמה, כל התורה על רגל אחת זה, מה ששונאו עליך, אל תעשה לחבריך. והכל בכיף. סליחה? יכול להיות. אם היית אוהב אותי כמו שאתה אוהב את עצמך, אחי לא היית עושה לי עכשיו שמינג, לאט לא אוהב אותי. הגיע הגוי לבית שמאי, ואמר לשמאי, אני רוצה בבקשה... אמר לשמאי, אני רוצה... ללמוד את התורה, אתם יודעים מה בית שמאי עשו לו? סקלו אותו באבנים! סקלו את הגוי באוזני המן של בית חב"ד, מבית אחר! אוזני המן של בית חב"ד, כפר הזה, אחי, כוכב נינג'ה של האדם הקדמון! מכירים את האופנוענים האלה שעוברים לך ליד האוטו קרוב לחלון? אלה הבני זונות הכי גדולים. כשאני נוהג עם חלונות פתוחים וסנדלי אופנוע כבד ליד החלון...
נתיב משלך. מה אתה מצטופף אותי באותו נתיב? מה, הוא עבר לי בתוך האוטו, החליף לי תחנה ברד. עשה לי בתוך האוטו. מה לי הלב? כמעט פתחתי את הקרית אוויר ידנית והפחת. בתוך האוטו, אני אתן לי ליהנות מהסם, זה לא פעם. חוק במדינה, שאם אתה הולך ברחוב ואתה רואה מישהו הולך עם קסדה ומעיל כבד של אופנוען, יש לך את האישור לבוא אליו מאחורה בשקט לעשות לו בום! או שאתה יבוא לו דקה תמשיך לרוץ, אבל כן? די, יש פה מישהו עם אופנוע כבד? איפה? איזה אופנוע יש לך, אחי? איך? מיקסר 600? זה מוז מיקסר, אתה יודע? אני מתחיל ללטור, ואז אני אומר אתכם פרצו של... באמת, זה קל מדי, אתה מסוגל יותר. אתה מיקסר 600 יש לך? ג'יקסר? מה זה ג'יקסר? סוסו, אבל אתה... באיזה דרגה של כאבי גב אתה? האם אתה ככה או אם אתה... באיזה דרגה של כאב גב אתה? ברגע שעשיתי, די, אתה שוכף ככה כל הדרך לכל מיני מקומות? מחבק את הטנק דלק, אתה יושב על פצצה, יא טרלול! איך הם עושים את זה? נוסעים 250 ופה כל הדלק! יש רמז, אתה רפה מזה! מחבק, מה אתה? מי? נתן פצצה, אתה לא נורמלי! אני לא רוצה לעלות איתך בצדק, אל תעלי איתו גם, קוסום עמוק! איך חמודה. אני נוסע באופנה והיא לידו במוני. הוא מסתכל עליה ככה. איך אפשר לנסוע איתך? תראו, אתה יושב מקדימה והיא מאחורה תלויה כפרה על המספר. מי שיושב מאחורה בקצה. למה היא צריכה לעבור את זה? תסתכל, למה בן אדם צריך לשבת ככה? לבילוי. מגיעים למועדון. הכל טוב, הכל טוב. איזה כיף היה. הכיף, איזה כיף אותך. איזה פעם, את זה לך. אל תעלי איתו גם. אל תעלי. לא רוצה לדבס אתך, אבל זה מפחיד. זה אופנוע מסוכן. סליחה? לא מפחיד לך, נשמה, כי אתה נוהג, יא טרלול. אתה עם העניינים, אתה מקדימה. לקחו אותי פעם על אופנוע כבד, כמו איזה מטומטם, הסכמתי לחבר שלי, יש לי חבר אחד שקוראים לו סגי, אמר לי בואי איתי, אני יושב מאחורה, הוא אומר לי, עכשיו אני מתבייש לחבק אותו, רבותיי, אז אני מחזיק פה, אחי הבן אדם נוסע ואני, אני שומע, אם הייתי עוזב את האופנוע בכלל לא יודע, עושה את זה בחזור באיילון, אלוהים, עשה לי השכבות, אתה יודע מה זה השכבות? שפתאום אחי, פתאום אתה פתאום ככה, אתה? סיבוב, ככה! בתור אחד שהחליט לא לנסוע על אופנועים בפרינציפ, רבותיי, אני יש לי רישיון על אופנוע, ואני בכוונה, אני עבדתי אחרי, עבדתי בקיוסק, ציפה אתם, ואז עבדתי שליח פיצה בפיצה 1+1, פעם 100. וכל מי שעבדתי איתי בציפטור שטחים זה ילדים בני 16, אז הם היו עושים עם הטוסטוסים פרקורים, שוברים את הטוסטוס, קופצים את המדרגות, רואים בן אדם קופץ עם הטוסטוס מגג לגג. ואני רק רוצה לעשות את השליחות. והייתי מגיע, פעם לא היה ווייז גם, אתה פותח את המימושתי, אתה נוהג עם מפה. פותח לגבעתיים. הם שוברים טוסטוסים, ואז באתי לעשות איזה משלוח, הבאתי את ה... הכנסתי, התבשתי שהזהו אותי כבר, ערוץ ביפ התחיל, אז הוא מזהים את הקול שלי כבר, וואלה, קטע, וזה. אז אני נכנס עם הקזנה, אנשים, שלום, זאת הפיצה שלכם. התבשתי שיגידו לי, אבל אתה בטלוויזיה, למה אתה גם ככה? התבשתי, אז הייתי נשאר עם הקזנה כל הזמן, אז לא הייתי מקבל טיפים, כי אנשים אומרים, מי זה איש המוזר הזה? שלום, זאת הפיצה שלכם. הוא משנה את הכל. הלו, אני מה הפיצה שהזמנתם? אפשר טיפ? אפשר טיפ על הפיצה? בינתיים עליתי, ירדתי, לא קיבלתי טיפ, הנעתי את הטוסטוס, יש כזה הנעה חשמלית, אתה לוחץ על הגז, ואז הקבל גז נתקע
מרוב שהטוסוס היה שבור והכבל גז נגע והטוסוס נפל על הרצפה והתחיל גמר את עצמו למוות את כל התסכול של הפרקורים שעשו לו כל החיים אני לידו ככה גיצים, עניינים נשארה בסוף רק רגלית, גמר את עצמו רגלית הרמתי את הרגלית, חזרתי לסניף של הפיצה ‫היא באה אותי על שתי מזכורות ‫של חודשיים הבת של זונה הזאתי. ‫היה מפחיד, אתה נוסע וכמעט ‫דרס אותי מסעית, לא דרסה אותי מסעית, ‫צפצף לידי מסעית, מכירים את ה... ‫נוסע לטוס פתאום. ‫די, למה לא מחליפים בין הצפצפות ‫של הטוס-טוס ושל המסעית? ‫המסעית, אם ככה רואים אותה, ‫תנו לה את ה... ‫ולטוס-טוס. ‫אז אף אחד לא ידרוס את השליחים, ‫כי... ‫נשמעו אותם. מבינים, הם יודעים לסוף דעתי, זה מפריך. שליח פיצה זה העבודה הכי מפחידה, שימו לה, תמיד ששליח פיצה נוהג, יש לו מאחורה דרושים שליחים. השליח עצמו, מאחורה. יכול להיות שאני לא מגיע.